מזמור ע"ט, מזמור לאסף. אלוהים, באו גויים בנחלתך, טמאו את היכל קודשך, שמו את ירושלים לעיים. נתנו את נבלת עבדיך מאכל לעוף השמים, בשר חסידיך לחייתו ארץ. שפכו דמם כמים, סביבות ירושלים ואין קובר. היינו חרפה לשכננו, לעג וקלס לסביבותינו. עד מה אדוני תאנף לנצח, תבער כמו אש קנאתך. שפוך חמתך אל הגויים, אשר לא ידעוך, ועל ממלכות אשר בשמך לא קראו, כי אכל את יעקב ואת נווהו השמו. אל תזכור לנו עוונות ראשונים, מהר יקדמונו רחמך, כי דלונו מאוד. עוזרנו אלוהי ישענו על דבר כבוד שמך, והצילנו וכפר על חטאותינו למען שמך. למה יאמרו הגויים איה אלוהיהם? יוודע בגויים לעינינו נקמת דם עבדיך השפוך. תבוא לפניך אנקת אסיר כגודל זרועך, הותר בני תמותה. והשב לשכננו שבעתיים אל חיקם, חרפתם אשר חרפוך אדוני. ואנחנו עמך וצאן מרעיתך, נודה לך לעולם, לדור ודור, נספר תהילתך.